היה כי תבוא אל הארץ. עוד פעם, תסדר את זה, נו. עמדתך אתמול. עזרתי אותך מהבוקר. ברוך אתה, אדוני, אין בלך העולם שהכל תהיה בדברו. והיה כי תבוא אל הארץ. או, התחלת, יופי. מצוין. הרבנו חיים בן עטר, זכותו תגן עלינו, אומר, ידוע, גמרא אומרת, כל מקום שכתוב והיה, אין לו לשון שמחה, והיא לשון צער. מה העניין והיה כי תבוא אל הארץ? כותב שראוי לאדם שלא לשמוח אלא בארץ ישראל. זאת אומרת, כל מה שיהיה לו, כל טוב שבעולם, בחוץ לארץ, ארץ טמאה. אין. אדם צריך לדעת, המבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, בין ישראל לעמים, ובין יום השביעי ששת ימי המעשה. ארץ העמים, הגמרא אומרת, שתי טומאות יש בה. האוויר שלה טמא, והאדמה שלה טמאה. ואם אני מביא האדמה מארץ ישראל לשם, אז האדמה הזאת שווה. היא נקראת, נשארת בקדושתה. ולהפך, אם אני אביא איזה, נגיד, כמה קוב של עפר מחוץ לארץ, אשים אותו פה באדמה, יתבטל לאדמת ארץ ישראל. עכשיו, ארץ ישראל זה כולל גם הים, שפת הים. מה אומרת? בגיטין. מאיפה אנחנו יודעים מה הגבול של חוץ לארץ? אם אתה צריך לקחת קו אווירי ישיר מרס נקורה, אתה יודע איפה זה? ראש הנקרה. מרס נקורה עד אל עריש. תעשה קו, תמתח, כל מה שבתוך הקו זה תחום ארץ ישראל. מחוץ לקו זה חוץ על הארץ. דווקא מנה גם, אם האדם נוסע במטוס, לעשות ציור לאורך החוף, או רוצה בספינה לעשות טיולים, אני יודע מה. אז כל עוד הוא בתוך החוף של ארץ ישראל, זה ארץ ישראל. אז לדעת כמה מעלת ארץ ישראל היא חשובה. והיה כי תבוא אל הארץ, ורשתה וישבתה בה. למה אמר ורשתה עם ה? ורשתה. מספיק, כותבים ורשתה, תף בסוף, קמץ. אז אני אומר ורשתה. למה אמר ורשתה? בא להגיד לי שאי אפשר לשמור על ארץ ישראל בלי חמישה חומשי תורה. כי השכינה פה, אנחנו עוד מעט, הנה, ראש השנה, שבוע ויומיים, אנחנו נגיד שהתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה מראשית השנה ועד אחרית שנה. מאיפה זה יצא? מהפסוק. הפסוק אומר, תמיד עיני אדוני אלוהיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. פה הקדוש ברוך הוא נמצא וכבי החול העיניים שלו כאן. הפסוק אומר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. מה זה כל הימים? גם בחורבן. גם עכשיו שיש רשעים שולטים עלינו, זה גם כן. שאנשים בוכים, זה עלה, זה ירד. אגיד לכם את האמת, זה דברים בטלים ומבוטלים. למה? כיוון שיש לנו את רבן של כל בני הגולה, הוד מעלתו, השועל, היועץ המשפטי, שהוא קובע ומחליט כל דבר, איפה יהיה רחוב, אסור ללכת נשים, מותר ללכת נשים, כן, זה עוד מעט יגיד לנו, גם בעזרת נשים צריך לסגור אותה, נשים ישבו עם הגברים, ויש לך את כבוד הנשיאה, וואו, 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 נשיאת העליון, הלק העליון, והם קובעים לנו את הדת. אנחנו נולדנו היום, בזמן אברהם אבינו אנחנו, אבל בינתיים עבדים מה שדובנו, פורק אין מידם. על ידי תשובה, נעשה תשובה, בעזרת השם הכל יהיה בסדר. היום בלי נדר נדבר, שבוע שעבר דיברנו על ראש השנה, היום אמנם לא מספיק, צריך לדבר עוד, אבל היום נדבר על תקיעת שופר, כיוון שצריך לנצל את העניינים. תקיעת שופר ראינו בגמרא, בגלל שכתוב בתורה, יום תרועה יהיה לכם. אגב, צריך להיזהר, למשל בראש השנה, כשאדם בא, הוא תעזוב כאן את הספרים, בוא הנה בחור,
תעזוב את זה, בוא לקבוד שמע תורה. בוא חביבי, בוא, מחכים לך בשמיים. אז בפסוק כתוב, בחודש השביעי, באחד לחודש, הקודש יהיה לכם, יום תרועה יהיה לכם. כלומר, התורה מצווה אותנו לתקוע בשופר ביום ראש השנה. ובשני הימים, הן יום ראשון, הן יום שני. אלא, כיוון שהם נקראים כיום ההדה, אריכתה, הנה, שמעתי לך מקום, כיום ההדה אריכתה דמיה, כלומר שני הימים כיום אחד, אז אנחנו מברכים על השופר, גם ביום הראשון, גם ביום השני. אבל שהחיינו, לא מספיק, ברכנו ביום הראשון, לא צריך. אשכנזים נוהגים כספרת רבנותם, גם ביום השני הם מברכים. אבל אנחנו לא מברכים. אבל קידוש, אנחנו כן מברכים יומיים. למה? כיוון שקידוש, הוא בא להתיר לנו לאכול. והיה היום הראשון, אנחנו ביום שני בשבוע. יום שני בשבוע, יבוא הלילה, אני אסור לי לאכול, עד שאני אקדש. ואז בא החג, אני מברך קידוש, שהנה הגיע היום הזה, מברך שהחיינו, לזכור כמה אנשים לא עליכם אינם, השנה האחרונה הלכו לעולמם, ולא זוכים להיות איתנו, שמשמור את עם ישראל. אמן. אז אנחנו זכינו, שהחיינו, הקיימנו, הגענו, זמן הזה, לא לזמן, כאן הרבה שומעים את הרדיו, אז הוא נהיה היום המורה שלנו. שהחיינו, לא שחיינו, וקיימנו, והגיענו, לזמן, זה בשבן נע, וגם יש שם דגש. שמע, לזמן הזה, מה לזמן הזה? וסידוס, לזמן הזה, זה ביום הראשון. אז בלילה השנייה, למה עוד פעם ברכים? מכיוון שנהיה לילה, התפללתי ערבית, עוד פעם, אסור לי לאכול. מה אני צריך לעשות כדי לאכול? קידוש. למה, מה קרה? מה זה מה קרה? ראש השנה. ראש השנה, אז אני כעת מקדש, ברך שהיינו עוד הפעם. גם ביום השני. אז גם תדעו, אגב, אני אגיד לכם עוד דבר, שהרבה ממציאים דברים. בחוץ לארץ, אלה הם כל מיני דמיונות, אסור לקנות נעליים חדשות בראש השנה. השני אומר, לא, אסור רק גרביים. השלישי אומר, בכלל חליפה חדשה אסור, לא חולצה. להפך, מה, אני בא השנה חדשה, אני רוצה לקבל אותה בשמחה, באהבה. אני קונה מה שצריך, חולצה, מכנסיים, ז'קט, חליפה. אני יודע, יש כאלה אוהבים גם איזה עניבות צבעוניות ועם פסים ועם נקודות, נכון? חכם. וכל מיני זה, אתם תתייעצו איתו לפני שאתם קונים איזה עניבה, הוא משהו מומחה גדול לזה. ואז הוא קונה, על עניבה לא מברכים שיחיינו, אבל על חליפה, כן. על חולצה, כן. מכנסיים, כן. נעליים לא. למה? נעליים זה נעשה מאור של בעל חי, וזה צער בעלי חיים. לכן לא מברכים. להבדיל אלף אלפי הבדלות, תפילין חדשות, גם לא מברכים שהיינו, שני טעמים יש. טעם אחד שזה נעשה מאור בהמה. וזה היה צער לבהמה, ששחטנו אותה ועשינו את האור. אבל טעם שני, לא זה הטעם. כל מצווה שהיא קבועה יום יום, אין עליה שהיינו. אז למה תלית? תלית לא, תלית חדשה קניתי. אז זה בגד חדש, זה בגד. על כנפי בגדיהם, זה כמו בגד. אז מותר, אני מברך עליו שהיינו. אבל תפילין, לא מברכים עליהם שהיינו. אז אם הוא שמח, יקנה איזה פרי, או איזה חולצה, איזה דבר, יברך ויכוון על התפילין. עכשיו, מה? נעליים לא מאור. מה אתה רוצה נעליים? כיוון שהם לא דרך כבוד, נעליים זה לא דבר של כבוד. אמנם הגמרא אומרת, ימכור אדם כל מה שיש לו, ויקנה מנעלים לרגליו, אבל זה לא כבוד, שם זה ברצפה, בקרקע, לא מברכים על זה. עכשיו נחזור לדבר על עניין השופר, כי יש המון דברים בענייני השופר, אני מבקש מחילה שאלות אחר כך. שער זמן בשמחה רבה, כי הזמן מאוד דוחק. צריך לדעת שעניין של השופר, קודם כל,
צריך לדעת שזה גזירת התורה. כמו שאמר הרמב״ם, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה, גזירת הכתוב היא רמז יש בה. אור ישנים מתרדמתכם ונרדמים מקיצו משנתכם, אלה שכל השנה עסוקים באבלי הזמן ובזה כמה זה מנדטים, כמה זה ירד, איך יהיה קואליציה, בוא תנסה. מעברים את הזמן בדברים בטלים. הכל נגזר בראש השנה. חכה, יש לנו עוד ראש השנה לפנינו. פלל טוב, מלכות הרשעה, כעשן בעשן תכתה. ויבוא הקדוש ברוך הוא וימלוך עלינו. אנחנו רוצים אותו, לא רוצים אף אחד. לא זה ולא זה. לא בנימין א', לא בנימין ב'. אז אנחנו צריכים את השם יתברך, לא שהוא יציל אותנו מכולם. אז עכשיו, הסיבה העיקרית צריך לזכור. בתקיעת שופר אנחנו הולכים את הכנסת, אני מכוון לצאת ידי החובה שהקדוש ברוך הוא חייב אותנו היום לשמוע כל שופר. לא לתקוע בשופר, לשמוע. לכן מברך שכדי שם אותה בציוונו, לשמוע כל שופר. המצווה היא לשמוע. אז בזה אני מקיים מצווה מהתורה, אבל יש בזה הרבה עניינים. אדם מתבונן, איזה דברים נפלאים, איזה מתנה גדולה נתן לנו השם יתברך. יש, ידוע, מה שקראנו, עניין העקדה. דיברנו על ראש השנה, שם היה עקדה. מה היה בעקדה? אנחנו אומרים כל בוקר, שאברהם אבינו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. בא לשחוט אותו, והנה, מיד כתוב במדרש, במדרש תנחומה, שם מעריך מאוד בכל הסיפור, משהו מבהיל מאוד. איך שיצחק מדבר עם אבא שלו ואומר לו, שיעקוד אותו יפה, כי אני צעיר, ואני יכול לזוז, ונפשי נטרפת עליי, ושמא אני אזוז והסכין תיפגם. התקשור אותי טוב, והוא אומר לו אחרי זה, כל מה שאנחנו קוראים בפיוט, הכל מדרשים, תראו בספר שופר בציון, שם סייע בעדנו, ומצאנו לכל משפט מקור במדרש. זאת אומרת, זה לא איזה אחד בא וכתב איזה שיר, כמו שאלה הפסיכים, קוראים משוררים, אלק, המשורר הלאומי, המשורר הזה, קוראים בטלים, כתב את זה בשירותים, לא עליכם, וזה ובא... לכתוב ממשירים, ובוחנים אותם היום. אתה לא יכול לעשות, לקבל תעודה של זהו. אפילו חשמלאי אתה רוצה להיות, תעודה מוסמכת, צריך להיבחן. מה שאמר השיקור, מה שאמר המשוגע. תבין, זה, מה לעשות, זה ככה. נביא, לא, בא להיראה, בא להתפקד. שאל אותו שאלה באיזה פסוק, לא יודע כלום. פותח את ידיך. אז, בקיצור הדברים, מדרש תנחומה מתאר איך היה. הוא אומר יצחק, הוא אומר לו, אחרי זה ישרוף אותו, אחרי שיקריב אותו קורבן, צריך לשרוף אותו. קח את האש, את המאכלת. קח אש איתו, הנה האש והעצים. הוא שם עצים, ועל העצים השכיב את יצחק. וקשר אותו. אמר לו, תשרוף אותו יפה, ותיקח את האפר שלו, שים בצנצנת, הוא אומר לאבא שלו. תיקח אותה לאמא שרה, ותניח את זה בבית גנזיה, וכל פעם שהיא תתגעגע ותגיד איפה הבן שלי היחיד, תיכנס לחדר, תיקח את הצנצנת ותבכה שם עליו. ככה אומר יצחק. כן, ונשאר ממני, קח מאפרי, גם כתוב שם בפיוט. ואברהם אבינו התרגש, התחיל להוריד דמעות. ויצחק הוריד דמעות, אומר המדרש, נפלו הדמעות של אברהם על הדמעות של יצחק. התערבבו, נהיה רעש גדול בשמיים. ויאמרו כל מלאכי מרכבה, אופן ושרף שואלים בנדבה, אנא תנה כופר, אנא תנה פדיום, וכופר הווה, אל נא יהי עולם בלירח. ואז נהיה רעש גדול, אז הקדוש ברוך הוא עשה ניסיון עם אברהם אבינו, עמד בניסיון, מיד הוא בא לשחוט, צועק הקדוש ברוך הוא למיכאל, מיכאל,
מה אתה עומד? רוץ, אל תניחנו, אל תשאיר אותו לשחוט את הבן. מיד מיכאל בא וצועק לאברהם. אומר לו, אברהם, מה אתה רוצה ממני? אמר לו, אל תשחט את הבן. אמר לו, סליחה, אני, מי שאמר לי לשחוט אותו זה הקדוש ברוך הוא. אתה מלאך, מה פתאום שאני אשמע לך? מיד יצא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעשה לו מאומה. ואז, טוב, אז שחרר אותו, ביער, מה אמר לו? אבל בכל פעם שבניי יחטאו לפניי ויבואו לדין ביום ראש השנה, הוא אומר לו שיחטאו ויבואו לדין ביום ראש השנה, אתה תאמר להם שיתקעו בשופר של העיל הזה. והוא שואל, איזה עיל? אומר לו, אברהם אבינו, איזה עיל? מה מדובר פה? הוא אומר, תסתכל אחריך ויער והנה עיל נאחז וסבח בקרנב. בא השטן, לא רוצה שהעיל רוצה שיצחק אליך, עשה שלום, אז הוא סיבך לו את הקרניים, ולמה? כדי שאם אברהם יוציא אותו בכוח, שבר קרן, הוא יהיה פסול. יפסל העין. והעין הזה מוכן מששת ימי בראשית. המשנה במסכת אבות, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. ושומרים גם אלו של יצחק. אז אברהם אבינו הוציא אותו, ולקח את העין, אומר הגאון חידה, כך מובא במדרש, פרחה נשמתו של יצחק ונכנסה בעין. ולכן אנחנו אומרים, זכור לנו אלו של יצחק. מה אלו של יצחק? אלו של... עין. לא. זה עין עם נשמה של יצחק. ואז פרחה נשמתו וקיבל נשמה חדשה, הוא היה בן 37, ונולדה בת זוגו. לכן מיד, והיא אחר הדברים האלה, ויאמר לאברהם, הנה ילדה מלכה גם היא בנים לאחור אחיך, את עוץ בכורו ואת בוז אחי וכמואל, ובתואל ילד את רבקה. שלושה אלה יולדו לבתואל. ואז אחרי זה מה אומר? ופילג שור שמה ראומה, בתלת גם היא את טבח ואת גחם ואת תחש ואת מחה. תחילק, הפסוק הזה, מה עושה פה? מה אנחנו צריכים להזכיר את זה? ביום ראש השנה קוראים את זה, ועולה הרבה כסף, משלים. זה חמישי. פילג שור שמה ראומה, מה לנו עם ראומה הזאת? מה זה? מה קריינית ברדיו? על מה מדובר? שמה ראומה, תלת גם היא ואוקלות השמות שלהם, את טבח ואת גחם ואת תחש ואת מעכב ואחד סבק לך, אומרים ביידיש. מה לנו ולהם? אומר הרב חידה עליו השלום, אומר תדע, בא להגיד, ושמע ראו מה, ראו מה ביני לבין חמי. שאנחנו נסתכל ונראה איזה הבדל יש בין גוי לבין יהודי. ראו מה. אחר כך ותל את זה גם היא את טבח. ומה זה טבח? אומר ביום ראש השנה, טבח, ראשי תיבות, טוענים בעלי חובות. עומדים וצועקים, בא השטן, מביא איתו ספרים, מלא עוונות, מה אדם עשה, השם ירחם. ואת גחם, גזור, ראשי תיבות, גזור חיים מוות, בר מינן. הוא רוצה, הוא רעב. הוא רוצה ספר של חיים, ספר של מתים. לא רוצה. יש שני פירושים. מה זה ספרי חיים ומתים? לפניך נפתחים. אחד, מי יחיה, מי ימות. שתיים, החיים זה אנחנו, המתים זה אלה שנפטרו, גם הם נידונים בראש השנה. אז גזור חיים מוות, וטבח ואת גחם. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, ותחש. מה זה תחש? ראשי תיבות. תקעו חודש שופר ותחש ואת מעכה ותגידו מעכה מלך על כל הארץ. הכל רמוז בפסוק, לא בחינם. ואז אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו,
הם ביום שיהיה ראש השנה יעמדו לדין לפניי, אני אזכור להם, יבקשו זכות, ואפילו שלא יהיה להם זכות, יהיו תוקעים לפניי בשופר של זה. הסתכל הרם אבינו, ראה את העין, אמר הזכן, אתה צריך לקחת שופר של עין, עין זה כבש צעיר, זה עין. חוץ משל פרה שהוא קרן, כך כתוב במשנה, כל השופרות כשרים, חוץ משל פרה שהוא קרן. אז הוא לוקח את השופר של עין ותוקעים כדי לזכור אלו של יצחק. עכשיו יש עוד דבר מדהים מאוד, פסיקתא, זה אמרתי לכם בספר פסקי הלכות של תלמוד ירושלמי, זה נכתב לפני 1700 שנה, פסיקתא, והולך לפי פרקים פרקים, שם בפרק מם בפסיקתא כתוב, כתוב אמר דוד, עלה אלוהים בתרועה אדוני בכל שופר. תראו, אנחנו אומרים שני התקיעות, תפיות הזה, אדוני בכל שופר, כל משמיים ועל הר הקודש, על ירושלים, על האלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר, זה פזמון שחוזר. אחרי זה עוד פעם, ישמיע ישועה, לקבץ ספר זורה וכו', על האלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר. מה זה על האלוהים בתרועה? מה פירוש? אומר הפסיקתא, אמר דוד, ישראל תשמעו, אין גדול יותר מהשופר שהוא מסלק ביום ראש השנה את הדין ומעורר את הרחמים. אז עלה אלוהים, מה זה אלוהים? אלוהים זה דין. איפה ראינו? הגמרא בשבת אומרת, כתוב בתהילים, באדוני אהלל דבר, באלוהים אהלל דבר. מה אותו דבר? מה רצה לומר דוד בפסוק? אמר דוד, הוויה זה רחמים, אלוקים זה דין. אם הוא מתנהג איתי במידת הדין חס ושלום, אני מהלל אותו. אם הוא מתנהג איתי במידת הרחמים, אני מהלל. אז אלוקים זה דין. אז עכשיו, במידת הדין ביום ראש השנה בבוקר, סכנה גדולה. עדיין לא תקענו בשופר, מידת הדין מתוחה. מרקח את השופר, תתקע פה, עלה אלוהים בתרועה, מידת הדין מסתלקת. ואז הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. אין מלך יושב על כיסא רחמים. אז זה המעלה של השופר, כמה היא גדולה. אומר, ממשיך פסיקתא, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסאו בדין. תוקעים ומיד מסתלקת. בא רבנו הארי ואומר עוד, אנחנו נוהגים לומר לפני תקיעת שופר יש קובץ של פסוקים, אחד מהם מן המצר קראתי, ענני במרחב יא. מה זה נכנס פה הפסוק הזה? אומר רבנו הארי כך, דע שבעשרת ימי תשובה כולם מתחיל מליל ראש השנה עד הנעילה של כיפור, מתעוררים 13 מחידן דרחמי, צינורות של רחמים נפתחים, אין רחום וחנון ערך אפיים ורחם, כל רגע זה פתוח, 10 ימים רצוף, 240 שעות מתעוררים. ואז מגיע הזמן השופר, מן המצר קראתי, עכשיו ידוע בזוהר, כך תיאר, תראו בתשליך, אנחנו קוראים את הזוהר ששייך לתשליך, מה כתוב שם? כתוב שם גם כן, מידת אל זה בזקן כאן, זה יש פאה של הראש, תחת הפאה של הראש בדיוק מתחיל פאת הזקן, זה איפה העצם שמול האוזן, מתחיל מפה פאת הזקן, וזה צר. אל זה צר. יהושע, אתה שומע אותי או אתה מחפש? שמע, זה חשוב לדעת. אז זה צר, מן המצר קראתי יה.
בסוף, איפה? ענני במרחביה, פה יש מקום רחב. מה זה שייך? הוא אומר, תראה, אל זה המידה אחת, כך אמר הזוהר. רחום זה השפם. וחנון, יש פה באמצע השפם, אורחה. לא לכולם זה ניכר, אבל רוב העולם יש להם באמצע פה איזה הבקיעה הזאת, אז זה מתחלק לשניים. יש כאלה גם מסדרים את השפם טוב, בטורקיה הולך עד שמה לסדר לו שפם יפה וזה, כמו הוא גילח את השפם. שזה הוציא כמה, 5 מנדטים, אמרו מתנדנדת בסוף הזה. אז יש את הזה. אז זוכרים אותו? הוא היה מסתכל במשקפת עם מכסים, ואחר כך אמר, הוא אמר שהוא עשה מבצע, שם היה, יענו הוא עשה מבצע, עשה בו, הרמטכ"ל, עשו מבצע בעזה. אני בוטח בצה"ל, אני מאמין בצה"ל, אני סומך על צה"ל. אמרתי, אמר את זה, גמרנו. 80 חיילים נהרגו במבצע הזה. מה יצא? כלום. לא אזכיר שם השם. אז זה אל. רחום זה פה. וחנון זה הקו. ערך זה כאן. אפיים, גם כאן בזקן, יש הרבה אנשים שהזקן שלהם מתחלק לשניים. תראה שהוא הולך ברוח, שהוא זקן ארוך, אתה רואה חלק ככה, חלק ככה. זה, אז זה אמרנו אל, רחום וחנון, ערך, אפיים. עכשיו אני חוזר לפה, נהיה כאן, מתחיל להיות רחב ורב חסד. אז היה אל, היה צר המקום. הוא אומר, מן המצר קראתיה, ענני במרחב יהיה במקום הרחב. מה זה קשור לשופר? אומר בן אורי, בוא אני אגיד לך. אתה לוקח את השופר, צד האחד אתה תוקע בצד הצר. שם את הפה ותוקע. מן המצר קראתי. רק שמת את השופרת של השופר בפה. למה שמו שופר? לשמו שופרת. אתה שם אותו ויוצא הכל מפה, גמרנו. ענני במרחב יעזה המקום הרחב. שהכל יוצא, תראה מה עושה השופר. איזה פעולות, איזה דברים נפלאים, איזה כמה אדם צריך להכין את עצמו שיש תוקע הגון, יראה אלוקים, וגם יודע את ההלכות, מה זה שברים, מה זה תרועה, איך עושים תקיעה, כמה האורך של התקיעה, לא לקצר יותר מדי, לא להאריך יותר מדי, כל הדינים. למשל, תקיעות של תשרת הן ארוכות יותר. של תשרת ותרת קצרות יותר. תשרת, הוא צריך לתקוע תקיעה במהלך 18 תורמיתין. תורמיתין זה טו, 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 טו. כל טו זה תורמית נקרא. זה, למה? יש לו בפנים שתי קולות, שברים, תרועה, כנגד שניהם. צריך התקיעה שלפניה, התקיעה שלאחריה. אבל בתשעת לא צריך להאריך, מספיק חצי מזה. התקיעה כנגד השברים, וכן האחריה. אותו דבר בתרת. אז צריך לדעת כל ההלכות כמו שצריך. וכן, אז זה הדרך. גם במיושב מחברים את השברים תרועה. הוא עושה תרו, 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 תרו. מיד לא מפסיק באמצע. אבל בעמידה מפסיק. תרו, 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 תרו. הנה, הפסקנו באמצע. אבל בראשון, למה יש מחלוקת? האם זה ככה? אנחנו עושים. פעם עושים כזה, פעם עושים כזה. תראו, בשופר בציון שמה הובא קצת מהפוסקים, מה שכתבו בזה. לכן תוקע צריך שיהיה אחד, לא רק שיודע לתקוע, אלא שיודע את ההלכות. והוא יכוון להוציא אותנו ידי חובה. ואנחנו צריכים לכוון לצאת ממנו ידי חובה. אז זה התקיעה. מן המצר קראתי, ענני במרחב יא. תראה מה זה, מה קורה בשעת התקיעות. אז אדם לא יבקש, לא יוציא מהפה כלום, לא ידבר. אבל יתחנן לשם, בליבו, תרחם עלינו, תגאל אותנו, תציל אותנו מידי אויבינו ושונאינו, תפדה אותנו מהגלות, תחזיר אותנו לציון, תבנה את בית המקדש. כל זה צריך בשעת תקיעת שופר.
לבקש. וכשהוא מבקש עבור השכינה, ממילא גם מה שיש לו בעיות, הם ייפטרו לבד. אני לא צריך לבקש על עצמי, שמעת? מבקש על השכינה הקדושה, שישראל יחזרו לירושלים, שירושלים ינער אותה, את כל מה שיש שם, אתם יודעים, אל תזרחם, זרוק אותם אל הים הגדול, ואיפה שערפאת הלך, לעזאזל, עמרן טיסי, כל הג'מאע, יחי עייש, אתה זוכר אותו? אתה היית שם בזה, שירו עליו. בסדר, וכולי, וכל המחשמם וזכרם, כל הגינם, ייקח אותם, יש הרבה מקום שם. גמרא אומרת, עליו נאמר לעלוקה, שתי בנות, הב הב, גינם צועק, הב הב, תביא עוד, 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 יש לו תאבון, רוצה עוד, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אז זה הסדר. אבל צריך לדעת, יש מעשה בפרשת ויקרא, בזוהר הקדוש. דף חי, אומר הזוהר, מעשה. יום אחד היו הולכים בדרך רבי אבא ורבי נעזר. רבי אבא זה היה סופר של רבי שמעון בר יוחאי. הוא כתב את ספר הזוהר, בעיקר את ההדרה. הוא אמר רבי אבא יכתוב. יש אומרים שהוא רב שבגמרא. אז רבי אבא היה אומר את ה... היה הולך בדרך ואיתו רבי נעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. והנה אומר לו רבי אבא, תספר לי על אבא, מה היה נוהג בראש השנה? אמר לו, תדע, אבא שלי, רבי שמעון בר יוחאי, היה נזהר, היה בורר לו אדם צדיק, חסיד, קדוש, הוא כותב לו, הכי קדוש מכל הקהל, כי עליו סומכים כולנו, והדין נמסר בידו, יותר מהחזן. ואז הוא היה לוקח אותו שיהיה תוקע. הוא היה התוקע שלו. הוא היה לוקח אותו ושם אותו 3 ימים אצלו בבית או בבית נפרד, מנותק מכל העולם. ויושב, מכין את עצמו בשביל שיוציא אותנו ידי חובה של ה... התקיעות. ואמר שמה, והיה אומר רבי שמעון, אני בתפילה של האיש הזה, אני נתהר, וכל אחד מאיתנו נתהר, הוא מחפר על כל העולם. לכן צריך לחפש, תוקע, איפה יש תוקע ירא שמיים? נאי כך שיודע, אחד אמר לי, פעם הוא תקע, איזה תקיעות, הוא אומר, נשבר החלון של בית הכנסת. אני לא צריך שובר חלונות, אני צריך שישבור את הלב. גמרא אומרת שבא, מה באה התקיעה? לפשט עקמימות שבלב. הלב קש ונפתל, מחפש תחבולות ורמאויות, ספינים ועניינים, וכן על זה הדרך. בא זה השופר, עושה לב חלק, לב טהור ברד אלוהים, רוח נכון, חדש בקרבי. אז אמר לו, והיה בודק אותו אם הוא צדיק, והיה אומר, אבא, שאשרי הציבור שסומכים על אחד כזה. תאר לך כמה מעלה של מי שתוקע לשם שמיים ועושה כמו שצריך. לא שלא לוקח כסף. הרשב"א כתב, יש שני תוקעים, אחד רוצה בהתנדבות, אחד בכסף, אני אקרא את זה שבכסף. למה? הוא יעשה מה שאנחנו נגיד לו. הוא מרגיש שהוא עושה לי טובה, אז הוא עושה מה בא לו בראש, כל מיני המצאות. ואחד היה עושה שברים, שברים צריך לעשות 3. היה עושה טו, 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 טו. תראו, למה אתה עושה ככה? עליו השלום נפטר. אומר לו, ככה מנהג שלנו. מה זה, מאיפה יבצע המנהג הזה? שברים, 3 שברים. אפילו לפי הקבלה יש בזה סוד. 1, 2, 3, זה כנגד יצחק. תקיעה כנגד אברהם. שברים כנגד יצחק, תרועה כנגד יעקב אבינו. אז זה, והתרועה היא מבטלת הכל, עלה אלוהים בתרועה, אין כמו התרועה. ועליו אמר, אשרי העם יודע תרועה, שואל המדרש, מה זה אשרי העם יודע תרועה?
מה, בוא נביא לך את הגויים, כמה סלפנים, בוקינים, מה זה בסלפנים בוקינים? זה כל מיני קומפיזיטורים, אלה שיש להם חצוצרות, ראית אותם פעם היה, היו עושים מצעד, אתם זוכרים? במכם אין, לא, זה כבר לא, לפני 40 שנה, היו עושים מצעד, אתה זוכר? אתה היית פה? בשירה אז לא היה. אז היה פה, היו הולכים, המשטרה, קבוצה שלמה, כמה כסף היו מוצאים על זה. וכל אחד יש לו איזה כלי נשיפה, ואיזה חצוצרות, והולכים, כל אחד, פמפח לו הפה, ועושה בום, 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 ואחריהם הולך אחד עם טוף, עושה בום, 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 וזהו. אז הנה, יש כל מיני מחצררים. אתה יודע, לא עליכם, להבדיל, בצבא האדום, אתה יודע איזה מרשים יש להם, אתה יודע מה זה מרש? כל מיני מנגינות של צבא. טה-טה-טם, טה-טה-טם, כל מיני, יש להם קצב, שהחיילים ככה יצעדו לקולות הקצב. אז מה אתה אומר, השם יודע את הרועה? לא, ישראל יודעים את כוח בשופר, איך לרצות את השם, איך להכניע את מידת הדין, איך לסלק מעלינו מקטרגים. אז המקטרגים מסתלקים על ידי השופר. לכן צריך להיזהר בזה. הרשע שעליו השלום, רבנו שר שלום של רבי, זכותו תגן עלינו, כותב שם בדרוש לראש השנה, בספרו נהר שלום. כותב צריך האדם, לפני תקיעת שופר ובשעה תקיעת שופר, להרהר תשובה בליבו ולהתחרט על כל המעשים. כי עכשיו דנים את האדם על מעשיו, על מחשבותיו, על תחבולותיו, ויצרי מעללי איש, הכל אשר לכל. ואז כותבים בספרים שם למעלה, מה יהיה איתו השנה הזאת? מה יהיה הבריאות שלו? כמה פרנסה? מה יהיה עם הרווחים? מה יהיה עם העסקים? מה יהיה עם כל העניינים שלו? ולא רק זה, מה עם אשתו? מה עם בניו? אז שאל אותי אחד, ואם הבנים שלו התחתנו, שאלה, יש לו השפעה עליהם או אין לו השפעה עליהם? אם יש לו השפעה עליהם, צריך. הנה בא אחד, אומר לי, מסכן, יש לו בר מצווה לבן. היום אנשים מסכנים, יש להם שמחה, במקום לשמוח, בוכים. יש לו בר מצווה. טוב, מה הבעיה? מזל טוב שיהיה בשמחה. אומר, לא, יש לו אח. אמר מינן הפוך, אתם יודעים מה זה הפוך, הפוך עד הפוך. והתחתן עם איש. עכשיו, אומר, אני לא מזמין אותו. למה זה תמה? התורה אומרת עליו תועבה. אמא שלו המשוגעת, תחילה לבכות. אז היא יושבת בוכה. בא מישהו, איזה אחד קורא לעצמו רב, אומר לו, זה אתה עושה עבירה. אתה מצייר את אמא שלך. אמרתי לו, תגיד לו שתבכה עוד ועוד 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 ועוד. שיש לה בן כזה. היא בוכה, למה לא מזמינים אותו לבר מצווה? תראה איזה משוגעת. אותו רבקה ממנו, תראה, לא כתוב בתורה שהיא נפטרה, לא כתוב. כתוב ברמב, זאת תמות דבורה מנקת רבקה. תקבר שם תחת האדלון, ויקרא שמו אדלון בחוט. הגמרא שואלת, מה קרה? שרה ממנו איזה פרשה שלמה יש על הקבורה שלה. רחל, גם כן פרשת וישלח, כמה כתוב, גם לאה. מה קרה שרבקה הכל נעלם? אומרת הגמרא, כי הוציאו אותה בלילה בשקט, שלא יקללו אותה האנשים, יגידו, אוי למי שהוליד את הבן הרשע, הוא עשיו הרשע, מה שמו? כנראה היה לו עוד שם, איבט גם כן. זה עשיו הרשע. ויקללו אותו, ויקללו אותה. אז תאר לך מה זה מסכנה רבקה ממנו צדקת שבצדיקים. היא שואלת את אליעזר, מי האיש הנשיא הולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני, מיד ותיפול ותתקס בצעיף, ותיפול מעל הגמל. אמרו רבותינו, מה אכפת לי אם התקסת בצעיף או במטפחת?
צעיף, היא באותה שעה התפללה. אמרה אבא שבשמיים, צעיף ראשי תיבות, עמך ישראל צריכים פרנסה. עכשיו היא נפגשת עם יצחק. מה היא מבקשת? עלינו, על הפרנסה שלנו. תראה איזה אמא צדקת יש לנו. אנשים עוזבים, הולכים, לא יודע, נוסעים בכל מיני מקומות, את קברי צדיקים. שכפות האימהות והאבות שלנו. במערת המכפלה. אתה היית במערת המכפלה? חלמתי על זה. מתי היית? לאחרונה. באמת שאתמול בלילה. אתמול? אתמול בלילה? מה, בחלום או בעקית? חלום. אז צריך, זה מערת המכפלה. שם נמצאים הצדיקים שזכותם מגן עלינו. שם אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אז זה רבקה ממנו. תכעס בצעיף ותתעדף. כן, אומר עכשיו, מה קורה? אז מה העניין? אומר, זהו, כן ישראל יודע תרוע. בא עליו השלום הרשש וכותב, צריך תשובה ומעשים טובים לפני התקיעות. וידע היום יחזור בתשובה, כי תשובה מעט היום, שימו לב מה הוא אומר, הרשש כותב, שומעים? יהושע, אתה שומע? אני לא שומע שאתה שומע. אז הוא אומר הרשש, שהיום הזה, מי שאפילו נגזר עליו, תשמע טוב, חוץ מאיתנו, נגזר עליו בימים שלפני ראש השנה למות. והוא יבוא לבית הכנסת ביום ראש השנה. הוא בציבור, יש פה אנשים, יערהר תשובה בליבו, יגיד אני עוזב את העוונות שלי, קוראים לו את גזר דינו. כך כתב ברשש. כי, ממשיך ואומר, שב שם אתה, למה אתה מפריע לי? כי תשובה מעט היום, כנגד תשובה בתורח גדול משאר הימים. משאר הימים מי שבא ואומר, עשה עוון כזה, עוון כזה, וואי, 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 וואי. אומרים לו, זה 300 תעניות, זה כך צריך לעשות. יש שחת תעניות, יש 400. נורא והיום. אתה עושה חשבון, לפי מה שכתב הרוקח ועוד, כמה תעניות צריך לעשות. מי שעשה כל עוון פעם אחת אפילו, צריך ביחד לעשות איזה 30,000 יום. מאיפה תביא 30,000 יום? כמה חיים של האדם? בקושי יגיע ל-30,000. אז כל החיים שלו יצאו? מה עם שבתות וחגים? אז הוא אומר, הנה, אומר הרשש שלך פתרון. מצאתי לך פתרון. בבית הכנסת, בשעה שהציבור נמצאים. אתה אל תשמע אף אחד, כאילו אתה לבד. אני פה, כאילו שלחו למעלה. אני מתקשר איתו. ואני מערהר תשובה באותו רגע, קוראים לו את גזר דינו. וגם אם נגזר מה שנגזר על המשפחה, לא עליכם. הכל. קוראים לו הכל. ואפילו נכתב בין הרשעים, ירהר תשובה בציבור, קוראים את הכל. אז תאר לך כמה מעלת התקיעת שופר ביום הזה. הרב חידה, בספרו ברכי יוסף, סימן תף קוף פא' כותב תקפה. כותב, תדע שהתוקע רומז לכהן גדול ביום הכיפורים שנכנס לפני ולפנים. וצועק ומתפלל הקדוש ברוך הוא. ככה התוקע עושה לנו אותו דבר. הוא מביא את הפסוק בשם הזוהר. ותיטב לאדוני משור פר מקרין מפריס. איפה כתוב הפסוק הזה? באיזה ספר? תהילים. משלי? תהילים. איוב? אולי קהלת? תהילים. בתהילים? אתה בטוח? אתה מוכן לשים פה $1,000? תגיד כן, מה אתה מפחד?
ותיטב לאדוני מישור פר מקרין מפריס, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ותיטב לאדוני מישור פר, אל תקרא מישור פר, אלא מישופר. זה שתוקע בשופר, ואתה מתעורר בתשובה, זה לקדוש ברוך הוא שווה 1,000 קורבנות שתקרים. אז הוא רב על פתיחת ההיכל, ומצטער אחר כך שלא ישים, ואחר כך על העלייה הזאת, העלייה ההיא, וכיפור, כי ביום הזה יכפר עליכם, והנה, אתה לא צריך את כל זה. זה חשוב, שיעלו, יעלו, יעשו מה שצריך. פתיחת ההיכל של הפרנסה, אתה בשופר, בתקיעה אחת, אתה חוזר בתשובה ומתעורר, קוראים גזר דינו. זה מה זה? זה רבי שמעון בר יוחאי אמר. לא אנחנו, למה אנחנו שרים לא רבי שמעון? כמה מתנות נתן לנו, כמה גילויים גילה לנו, עליו השלום. הלוואי נראה את הצל שלו בתחיית המתים. מי זה רבי שמעון בר יוחאי? אש. והוא אומר, ולכן יותר, אומר הרב חידה, יותר מהשליח ציבור. אמר הקדוש ברוך הוא, מה השופר הזה אתה מכניס מפה ויוצא מפה? כך מידת הדין. מידת הדין נכנסת מפה, יוצאת משם. יוצא רחמים. כל על ידי שופר. זה אמר לי פעם, זה חכם גדול, לא אזכיר את שמו. אמר לי, היה בלשכת ראש הממשלה. ישב שם. והיה אז ראש ממשלה אחד, לא אזכיר גם, הלך לעולמו מסכן. אמר ירחמו. עשה דברים טובים עם ישראל. נלחם, עשה זה, לא משנה. אבל אמר לו, אתה רואה את הלשכה שלי? לשכה שלו. איפה הלשכה שלו עכשיו? שמרחם עליו. אומר, אתה רואה מפה יש דלת? פה יש דלת. אני רוצה שמפה ייכנסו גויים, מפה יצאו יהודים. זאת אומרת, גיור אוטומט. תיכנס מכאן, ואתה תחתום, ככה היה לנו, ככה זה הולך. כמו היה אחד משוגע, אתה זוכר אותו? מג'נון לגמרי. חבר כנסת, ורב קורא לעצמו, חמור מארץ החמורים. אתה יודע איזה רב זה? הרזר אומר. יש רב שהוא חמור. אומר רבי שמעון, למה חמור? אומר ראשי תיבות, חכם, מחוכם, ורב רבנן. הוא יודע תורה, אבל הוא חמור. מה, למה חמור? חמור נושא ספרים. יודע, יכול להגיד לך בעל פה את כל הרמב״ם, הרשב"א, ש"ס, פוסקים, קבלה, אבל חמור. אז הוא אמר החמור הזה פעם, לדעתו, כל מי ששרת בצה"ל, אנחנו נכתוב אותו כיהודי. יענו יבוא גם עמלק. ישרת בצה"ל, יקבל דרגה, ואפילו היה מרגלים. אתה זוכר את ישראל בר? לא זוכר אותו. מה שמו? היה אחד מפייניק, בן כלבה. קראו לו ישראל בר. אני זוכר אותו. פרופסור גדול, היסטוריון. והוא היה בצבא. והוא היה לא פחות אלא יותר מרגל רוסי. והוא ישב עם ההוא המשוגע, אתה זוכר אותו? שהיה עומד על הראש כל יום בשדה בוקר. עם השיער, שהיה צועק, והיה לו פה קרחת. והיה צועק, ותפרח השממה! אתה לא, זה לא היה בזמנך. אז הוא היה חבר שלו, ונתפס מרגל. אז הבנת? אז זה ככה, תכניס אותם, תגייר אותם. אלא תגייר. שזה היום, בתי הדין שמגיירים, בקשים אישור מהשבק. כי השבק חוקרים, לפעמים חס ושלום יש מרגלים, או כל מיני סוכנים זרים, שבאים, אז עושים עצמם יהודים, עושים זה. היה פעם ישיבה של מקובלים בירושלים. היום מלמדים קבלה כל אחד. אמרתי להם, מה אתם עושים? לפני 20-30 שנה, היה בא אצלי גם לזוהר, משונה כזה, רזה, גבוה, שזה זקנקן כזה משונה. ומשונה מכל העולם. בסוף לא פחות אלא יותר, ברור שזה נוצרי גמור. נוצרי. לא מהו, לא זה ערד.
ועמד עברית, והיה בא, לא היה מדבר, והיה לומד קבלה. מלמדים אותו קבלה. סתרה אחרה. השם הצילנו. תורה בין החיצונים. לכן צריך להיזהר, לדעת עם מי אתה מתעסק. אז נחזור כעת למה שכותב רבנו הארי עליו השלום בשער הכוונות. אומר רבנו הארי, תדע שיש תקיעות של מי יושב, יש תקיעות של מי עומד. נכון? והגמרא בירושלמי אמרה, מפני מה הם תוקעים כשהם יושבים? אה? ניסיתי לשבת, אתה רואה? מפני מה הם תוקעים כשהם עומדים? כדי לבלבל את השטן. אז שאלו, מה הוא מתבלבל בזה? תוקע שיושב, תוקע שעומדים. אלא, הוא רואה שכל כך מהדרים במצוות, כי יש מחלוקת בגמרא, האם בתקיעות אנחנו צריכים לשבת ולשמוע, כמו בקיעת התורה, כמו במגילה, כמו קיעת שמה. קיעת שמה, לכתחילה, אני צריך לשבת, ולא לעמוד בקיעת שמה. כי כשאני יושב, אני יושב יותר מיושב. אבל אם אני עומד, יש כאלה, השם ישמור. למה אני מפחד להתפלל בשתיבלך? שזה אחד הולך ובא כל הזמן, לא אותך להתפלל. אתה בעצבני, הולך ובא, הולך ובא, מוציא את העצבים גם על כל האנשים שם. אז השם ישמור, זה אין יישוב דעת, צריך יישוב דעת. אז יש מחלוקת, האם צריך, אז תקנו לנו. לתקוע בהתחלה יושבים, זה ה-30 קולות ראשונות, ואחר כך אנחנו במוסף עומדים. לכן גם בחזרת השץ אנחנו עומדים. רואה השטן, איך הם נזהרים בהלכות, איך הם מדקדקים במצוות, וואי, אז כבר מבדבן. ועל הכל, כבר כתוב במדרש, תקיעה ראשונה איך שהוא עושה תות, הוא מתבלבל, בהיל, כך כותב הירושלמי. תקיעה ראשון, שנייה, מתבלבל. בשלישית הוא משתתק. אבל בתנאי אחד, שנחזור בתשובה. נאמר לעצמי, תחזור בתשובה. אומר רבנו הארי, באלה של מי יושב, ישמע רע תורמיתין. מה זה תורמיתין? אמרת לכם, תו. אז זה... יש לך תשרת, תשת, שלוש פעמים תשרת, שלוש פעמים תשת, שלוש פעמים תרת. ויש בהם, לכל קול יש 9 תורמיתים. יחד הם 30 קולות. 30 כפול 9, 270. זה רע. מבטל יצר הרע של עבודה זרה. ואל תגיד לי, מה עבודה זרה? מי עובד היום עבודה זרה? הוא מאמין ברופא, הוא מאמין בעורך דין, הוא מאמין בבאבא שהוא יסדר לו עניינים למעלה, זה עבודה זרה. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הוא בא להתפלל, ומה הוא עושה בתפילה? הוא מקשר את עצמו עם איזה נשמה של צדיק. יענו עושה דיסטנט בינו לבין הקדוש ברוך הוא, מתווך. וכתוב פסוק, זובח לאלוהים יחורם בלתי לאדוני לבדו. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אסור. אסור לבקש אפילו מהמלאך. לא תצובח, לא למיכאל ולא לגבריאל, אלא לשם לבדו. זה נקרא עבודה זרה. לפעמים האמונה שלו קצת מפוקפקת, שקראת, מה יהיה? זה, יעלה ההוא. איבט, מי זה איבט? כמה הוא היה, מתו. אני באתי לתת שיעור ביום שני בלילה, טוב שלא היית, היית נבהל. תפסו אותי במדרגות רק, כמה מדרגות? 6-7 מדרגות, אני לא ספרתי אף פעם. אבל תפסו אותי 4 אנשים אחד אחרי השני. הרב, צריכים לדבר וזה, מה יהיה מחר? ומה יהיה טו-טו-טו-טו? ואז באתי ורוצה להגיד שיעור. עכשיו שלא ישגרו אותי, אני רוצה להגיד מה עושים בראש השנה, מה אתם משגעים אותי עכשיו? אז מה, אם כל יום יהיה בחירות, אז אני נפסיק ללמוד, רק נדבר על בחירות? אמרתי להם, תשמעו טוב. אני זוכר שהייתי בחור, לפני למעלה 50 שנה. אז היה הפגנות, שבת, לא יודע מה, יום אחד לא פחות ולא יותר.
בערב שבת הכינו, מערב שבת, איזה 20-30 קיבוצים בצפון. בטח הרובם מתו כבר. הביאו 300 איש עם מסעיות. בירושלים, לאזור מאה שערים והסביבה. באו עם נבוטים. זה אני ראיתי, אני מספר לך מה שראיתי. כי אני הבאתי בתוך הבניין, מסכם מהחלון. כל דתי שעבר נתנו לו בומים על הראש. פצעו אנשים על ימין ועל שמאל. ואין משטרה ואין כלום ואין שום דבר. דם ישראל הפקר. ככה עשו. נו, הם הצליחו. לא הצליחו כלום. הרביצו, היכו. היכוני, פצעוני, נשאו את רדידים מעליי, שומרי החומות. והנה, אז מה? אז היה גזרות בלי סוף. ועשו. היה פעם אחד מסכן, גזרו כל חכמי ישראל לעשות תפילת מוסף, לא הפקנה ולא זה, לא אלימות. תפילת מוסף ברחובה של עיר, איפה שוק מחנה יהודה, עד משערי צדק הישן, עד כל שוק מחנה יהודה, עד הדוידקה. לאורך, כל בית הכנסת יצאו אחרי קריאת התורה, באנו, התפללנו מוסף, כל בית הכנסת קבוצות קבוצות עם החזן שלהם, ובאו לשם, והנה פתאום באו משטרה, באו השוטרים, התחלו להשתולל. היה אחד, זה היה כמו עכשיו, כמו השבת הזאת, עכשיו זה היורצייט שלו, מסכן. היה אחד, קראו לו, בא מתל אביב, חסיד גור, פנחס סגלוב. מסכן, קיבל מכה נבוט בראש, נפצע, נפל, התמוטט, נפל, לקחו אותו לשערי צדק, מרחק של 100 מטר משם, יום אחד ומת. נהרג, הרגו אותו, רצח אותו שוטר. והיה רעש גדול, עד היום זוכרים את שמו. זוכר את זה, כל הארץ הזדעזע. שוטר, אז אמרו שלא, זה לא היה. היה, ומעשה זה לא היה לפי ההוראות, ככה, כרגיל. גם הירדנים היו הורים עלינו, בירושלים, כל פעם לא הולכים היו הורגים, או בנים, בנות. אז היו, זה היו הולכים לחוסן, מח שמו, רבם של כל בני ישמעאל. היה אומר, זה חייל משוגע, מג'נון. אז כל החיילים שלו משוגעים, גם הוא משוגע. הורג. הנה, לא הרגו שמה במחניים, זוכר? מה קרה לך? בנות הלכו מסכנות, הלכו לזה, עמדו שמה, הרגו אותם, שבע בנות הרגו. ועשו שמה אנדרטה. איפה מחניים? בכביש, לפני סיבוב צמח, בכביש הבקעה. היו רוצחים. אז היכו בנו, והנה אנחנו חיים. ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. לא צריך לפחד, אבל צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל זה תקיעות של מי יושב, עבודה זרה. אחר כך בלחש, יש לך גם כן שמה, תשרת, תשרת, תרת. הפסקה, עוד הפסקה, תשרת, תשרת, תרת. או הפסקה שלישית, תשרת, תשרת, תרת. אתה תוקע ביחד, זה יחד כמה יוצא? 30, גם כן 30 קולות, רע תורמיתים. זה כנגד של גילוי עריות. מחפר על גילוי עריות. וגם מחליש את היצר הרע שיש לו. יש אדם מסכן, יש לו נטייה לכל הזמן, הוא משתגע, לא יכול. זה גילוי עריות, השם הצילנו. אמר לי פעם מורי רבי יהודה צדקה עליו השלום, היה לו חבר בישיבת פירות יוסף בעיר העתיקה. אומר, היה לו מחלה. היה יושב לומד, לומד יופי. היה שומע צעדים של אישה, כפכפים, הולכת בחצר, רץ לראות. מי זאת? מה היא לובשת? מה היא זה? ובסוף מת צעיר. כמה שדיברו איתו, לא יכול להיות. זה יצרה של עריות. זה על ידי התקיעות שופר של הלחש, מחפר. אחרי זה יש בחזרה אותו דבר, מפסיק באותו מקום. אחד, מפסיקים מלך על כל הארץ מקדש ישראל ביום הזיכרון. אחד, כי זוכר כל הנשכחות אתה ברוך אתה השם זוכר הברית. אחד, כי שומע כל שופר אתה ומאזין תרועה ואין דומה לך.
רק ידעתי יצחק היום עזרא, לא, זה עברתי משהו אחר. שמע, כל שופר אתה, מאזין תרועה, ברוך אתה השם שומע, כל תרועת עמו ישראל היום, ברחמים. זה שלוש הפסקות, בחזרה אותו דבר, חזרה זה כנגד שפיכות דמים. השפיכות דמים, תגיד מה, אני רצחתי, בחיים לא. לא הוצאתי, אין לי אקדח ולא סכין ולא שבריה, כלום. מה אתה? לא, ביישתי מישהו חס ושלום. שופך דמים. סיפרתי לשון הרע על מישהו, שופך דמים. הזקתי למישהו בעבודה, שופך דמים. גזלתי מישהו, חס ושלום, גנבתי. שופך, זה דמים של האדם. הלין שכר של הפועל, שופך דמים. אז על ידי התחיות האלה, מכוון בהם, מחפר. זכור את זה. אחר כך שנו 10 קולות בקדיש תתקבל. הוא אומר קדיש, דאמירן בעל מהווים רואה בן, שותק, והתוקע עושה תשרת, תשת, תרת. תכוון, חפר על לשון הרע. שהוא שקול כנגד כולם. ואחרי זה תענו ותעתו רחמים לשמיים, תקובל צעקתכם. אחר כך עושים תרועה גדולה, לבלבל את השטן, וביחד 101 קולות כנגד 101, 100 פעיות של אם סיסרא. טוב, מה שמה וזכרה, הם מתה כבר, שר טראבור מד, אומרים. יענו נהייתה עפר ואפר. מה אתה אז? אלא כל שנה היא הייתה שטנית מספר אחת, מכשפה גדולה. בעד החלון נשקפה ותיאבב אם סיסרא. מה זה בעד החלון? אומר המדרש, היה לה חלון של עבודה זרה, של כשפים, והייתה מכשפת. לכן במלחמה עם סיסרא, תראה כתוב, דבורה אומרת, מן שמיים נלחמו עם סיסרא, הכוכבים ממסילותם נלחמו עם סיסרא. כי הוא היה מכשף, ואמא שלו מכשפה גדולה. והפעילה את כל כוחות הכישוף בעולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בלבל את הכוכבים, והוא היה יושב על מרכבה מפלדה, חימם אותם 100 מעלות, עד שהוא נשרף מהזה, ברח. לכן ברח, עזב את המרכבה וברח. וכמה במרכבה היה לו? כבר אומרת, 9,000 סוסים. זה היה לפי כישוף, היה קשר אותם כולם, והמרכבה אחר כך נוסעת. תראה איזה אכזר, מה שמו וזכרו. הקטה אותו יעל, נתנה לו בום בראש, תחו על הרסו, ולמה אמר שמחצה וחלפה ומחצה רק קטו? למה ברקה? אומר רבן מורי, תדע, מהצאצאים שלו בא רבי עקיבא. נשמה גדולה מאוד, והיה בן גרים. והיא העל ידעה את זה ברוח הקודש, שכיוונה את האזמל עם הפטיש והקטה אותו, פללה שנשמת רבי עקיבא תצא ממנו. והוצאה ממנו את נשמת רבי עקיבא ואז הוא מת. מה שבו, כך ימותו כל שונאי ישראל. אז אתה רואה, לא צריך פחד, לא נסראללה ולא שום אחד. זה הקדוש ברוך הוא משאיר אותו כדי שנחזור בתשובה. אז זה הסוד, חלב נתן, יפה. היום אין חלב בכלל, זה סתם הורמונים. אז בקיצור הדברים, היא כל שנה מתעורר, הכשפים שלה מחדש. לכן אנחנו תוקעים 101 קולות ומבטלים אותם. וכמה זה חשוב, כמה זה גדול. מאוד תדע, יש מצווה גם, תדעו, זה אחד הדברים שהיום התקלקלנו. התקלקלנו לחלוטין. מחילה שאני אומר, באנו אשכנזים, הרבה מנהגים שלנו הרסו אותם. פעם שופר, היום כל שופר שאתה רואה, אפילו שנה טובה, יש לך או תמונה בסוכה, אחד עומד עם ציצית, תלית, אני לא יודע אם הוא ברך על התלית, הוא יודע לברך.
ושם שופר, ככה, או, לא, גמרא מפורשת, אנחנו ככה היינו הולכים, עושים שופר שלנו, כפוף, גמרא אומרת, הוא הולך בעיגול כזה ולמטה, גם יש אלה נימו חדשים עכשיו, הם הביאו שופר תימני, כזה ארוך, יענו כמה יותר גבוה, שיעלה יותר מהר, אז תעלה לגג, הגג של הילטון, לגג של עזריאלי, עזראיל, תעלה שם ותתקע, מה קשור? הקדוש ברוך הוא שומע, אפילו ממעמקים, קראתיך אדוני. מה? אז אלא צריך שיהיה כפוף. אז אנחנו, השופרות שלנו, של הספרדים, היום אין בעוונות. אתה הולך, יש אחד ביפו, שהוא סוחר של שופרות. כל השופרות זה הולך ככה, כמו חצוצרה. זה לא ככה. זה הולך בעיגול. אני מה עושה? כשאני תוקע, עכשיו אני אין לי כוח לתקוע. תוקע הופך את השופר, עושה אותו ככה, שהצד של היציאה למטה, כלפי מטה. כי צריך שיהיה כפוף. שאנחנו כופפים עצמנו לפני השם יתברך. זה לב נשבר ונתקה, וגם לכפוף את הדינים. כתב, אשכנזים כתבו את זה. הרב מתי משה, עליו השלום. הוא כותב, זה בפירוש, שצריך איזה, הוא מביא מעשה נורא, שפעם אחת האצלם בבית הכנסת, המתה משה היה גאון אדיר וקדוש, קדוש, קדוש, תלמיד של הרש"ל, רבי שלמה לוריא. כתב ספר מתה משה, יש שם למעלה 1,000 סימנים, איזה דברים מבהילים, שם הסימן תתח 808, זה מספר הסימן שלו. הוא כותב, היה והראינו שהביאו 3 תוקעים, הכינו ספר, שאולי לא יצליח זה, השני יחליף אותו, 3 תוקעים, מובהקים, בכולם אומנים, צדיקים, אחד תפס את השופר, התחיל לתקוע, לא יצא כל, לא יצא. מה שניסה, ניפח, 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 לא יוצא. בא השני אותו דבר. קראת השופר, ניסה, לא הצליח. בא השלישי. אמר, רבתו לשלישי. לא, לא יוצא. מה עשה? אז הרב הבין, לקח את השופר, הפך אותו, קרא במקום הרחב, והנה עמד אדוני אלינו, עלינו מעשה לנקונה, עלינו מעשה לנקונה, אמר, תקע, תקע. מה היה? אומר, לא פחות אלא יותר, השטן ישב בתוך השופר. ולא נתן לו לצאת. כך כותב המתה משה, תקרא אותו מבהיל. תראה איזה אנשים קדושים היו. היה פעם, נזכרתי עכשיו עוד מה, שהיה בחלב, עליו השלום, רבי מרדכי לבטון. היה קדוש לפני 150 שנה. איזה קדוש, היה ענק שבענקים. נהיה זקן, לא היה תוקע. לא יכל ללכת לבית הכנסת. אז הוא נשאר בבית. שם בבית היה לו מישהו שתקע לו. שלח את הבן שלו, רבי חלפון, לבטון. צדיק כמו. שלח אותו שיתקע במקומו. תקע, הכל היה בסדר, חזרו, גמרו את התפילה, באו להגיד שלום לרב ולברך אותו עוד כאלה שנים רבות. אמר להם, איך היה התקיעות? השאלה הראשונה. אמרו לו, בסדר. היה בסדר, חלק? אז אחד עשה ככה, ככה. מה? תספרו לי. אומר לו, בהתחלה הוא קצת נתקע. בא, הוא קרא לבן שלו, ובן שלו כבר מבוגר, בן 50. אתה מתחכם עצום. רבי חלפון, מה קרה? למה אתה ככה נתקעת בשופר? אומר, אבא, מה אני אגיד לך את האמת? אני קראתי תפילה לפני כן, ואמרתי שכתוב שם, תשלח את מלאכיך שיבואו לעזור לי, פתאום ראיתי את המלאך מודי עומד מאש. נבהלתי! ולא יכולתי לתקוע. אומר, אני מתפלא עליך, אתה קראת לו, מה אתה נבהל? תראה איך הם היו איזה אנשים. והוא אומר, שלח לי את המלאך, שלח לו את המלאך, הוא רואה את המלאך. אז ככה היו, זכותם תגן עלינו. זה
התקיעות. ויש לנו הלכה, מה קורה אם יש מילה בראש השנה, ברית מילה? מה עושים קודם? לא כמו היום, הם עושים לך בשעה 4, עושים בשעה 5. זריזים מקדים למצוות. מרן מפורש. ועוד צריך לעשות, אתה צריך לצאת, בואי נה, אתה שאתה יוצא, תצא מפה. תגיד לו שהוא יבוא אחר כך. הוא לא יפה ככה. אסור לעשות את זה. מגב להיכל. ללמוד. אז בקיצור, אחר כך יגידו, אני לא לימדתי אותם. אז, הברית מילה, אמר להם, לפני התקיעות. למה לפני התקיעות? אתם רוצים לתקוע ולפני מוסר? לא, לפני התקיעות. למה? ברית מילה זה כנגד אברהם אבינו, הוא הראשון שנימול. אז אברהם היה בהתחלה. ושופר זה כנגד אלו של יצחק, יצחק אבינו באחריו. אז קודם ברית ואחר כך שופר. וגם שאין לנו זכות של המילה גם. עוד כמה זכות. כי נמחלים העוונות כשנמצאים בברית. כל מי שמערער תשובה בברית, מוחל לו עוונות. אז אנחנו רוצים שמחל לנו עוונות. תראה מה כתוב, שאל אותי אחד לפני שבוע, והרווחנו. שאל אותי שהוא ראה מוהל אחד, מל את התינוק, ואחרי זה מסובב את הסכין. מראה לאנשים, מה זה? רוצה לו, כן, ככה המנהג בירושלים. היו אחרי שמלאים, מראים את הסכין לקהל, כי מסתכלים על זה, ונחפר עוונות. וגם נשים שרואות את זה, רוצות להיפקד בבנים, נחפר עוונות. מצאו יותר מזה. פתחתי לו סדר רב אמרם גאון, היה גדול הרבנים הספרדים, לפני 1,100 שנה. הוא כתב לנו את הסידור התפילה שלנו. אשכנזים שהם סידור הראשון, מחזור ויטרי. ככה זה נקרא. מחזור ויטרי כתב אותו תלמיד ראשי, רבנו שמחה. אז זה מה שהם נוסח קצת שונה משלנו, נוסח התפילה. שלנו זה רב אמרם גאון. כותב רב אמרם גאון, שהיו נוהגים אחרי שעושים ברית, וחול בן בשבת, מכינים גיגית כערה גדולה, שמים שם מים, מכסף, כערה יפה, מכסף, שמים שם מים. והמים האלה, הנשים היו שמים בו, מי זהר, מי לוורד, אתה יודע מה זה? משושנים, מברדים, זה שפורח משובח. ואז לוקח את כל הכלים שהוא מל בהם, המגן, הסכין, מה היה שם עוד, צוות, לפעמים יש לו איזה כמו מחט כדי להפריד, שם הכל וזה מלוכלך בדם, שם אותו שם ורוחץ. ואחר כך מעבירים את זה לכל האנשים, כל אחד לוקח ככה חופן של מים, שוטף על הפנים, זה מגרש כל המזיקים והמחלות מהאדם. כך הוא כותב בשם רבי צדוק, רב צדוק גאון. הוא כותב רב אמרם גאון. תראה מה זה ברית מילה, איזה זכות. לכן השם יזכה אותנו, שבעזרת השם ניכתב ונחתם בספר חיים טובים. עכשיו בקשר לפדיון נפש, תדעו, אני ביררתי כמה עולה כסף. הכסף היום זה 10 שקלים. 10 שקלים, מי שרוצה לצאת לכל נפש, נפש, מי שרוצה של כל המשפחה, מועיל. 10 שקלים זה מחיר של 4 גרם כסף, כולל מעם. אז זהו, תזכו למצוות, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.